טוב, הפרשה הזאת ביבנה עם המאמן כושר ממשיכה להטריף את כל התקשורת, ואפילו החטופים ששבו הביתה לא מצליחים להסיח את דעתכם מהסיפור הזה. מסתבר שכנראה חברה של מאמן הכושר היא שפרצה, הוציאה את הסרטונים והפיצה אותם בהפצה בלתי חוקית. ואני אומרת שאם זה נכון, זו רעידת אדמה של ממש. כמעט אישה עשית כזה דבר לנשים אחרות, ולא הבנת שהבעיה שלך היא לא הנשים האחרות, אלא החבר שלך. הוא שבגד בך, לא אנשים הן הבעיה, אז מצבך גרוע מאוד. ואם לא הבנת שיש כאן ילדים שהולכים להיפגע, אז מצבך חמור מאוד. ואם לא הבנת שיש כאן בעלים שלמרות שהם נבגדו, הם לא רוצים לראות את הנשים שלהם מככבות בסרטי פורנו בכל בית בישראל, אז זה חמור מאוד, ומגיע לך לשלם את המחיר. אם עשית דבר כזה, מגיע לך לעמוד לדין ולשלם את המחיר. כי חדירה לפרטיות, הוצאה של הסרטונים והפצה שלהם, זה מעבר על החוק הפלילי. זה פשוט מזעזע בכל רמה, ברמה הפלילית, ברמה המוסרית, ברמה הערכית, ברמה הנשית, ברמה האנושית. מזעזע.